קבלו, אנחנו באמצע המגרש של ברסה נגד מכבי תל אביב. תראו אותנו, תראו את אמיתי, תראו את זיו, תראו. אנחנו באמצע מגרש מטורף. זה הכל הולך להיות כאן קהל עוד כמה דקות. הכל יהיה פה טוב. אנחנו נשבור אותם. ברסה נגד מכבי תל אביב, אוהדים ברסה, נכון? אז תעזרו לי ותרשמו לערוץ. תודה. בינתיים בואו נצפה במשחק. אף אחד לא אוהב את פאולה. טובה. אני יכול לדבר עם טובה בפרטי שנייה? טובה. פופקורן? אני רוצה לדבר שנייה עם טובה. אני יודע שהיא מעשנת. קצת קוקה קולה. גיליתי שנועה מעשנת. אחים שלי. גיליתי את זה לבד. טוב. לא, פשוט גיליתי שהקומונלית שלי מעשנת.